מה קרה? אתה בסדר? באמת שאני לא זוכר כמעט כלום. יותר טוב. מה יותר טוב? יותר טוב שאתה לא זוכר, זה טראומה, בשביל מה? לא יודע, אבל זה מוזר, אני יודע שאסור היה לרדת מהאמבולנס, אני לא מבין איך ירדתי. יאללה, בוא סלפי, אחים. סלפי? איך תסבירי סלפי עם האח החכם במוסך שלך לא עובדים עם המאפנים שלך? פיקוח נפש. וואלה. טוב, יאללה, עוף, תעשה מקום. אוי, סורי, ישבתי לך על הרגל. בסדר, לא הרגשתי כלום, אמרתי עכשיו צריך להתחיל לאכול. נו, מה התחרת? לא זוכר כלום מהתאונה, אבל עדיין זוכר ממספר אחת בבית.